שלום רבי בנימין, מה שלומו? שלום. או כלום, תודה. פרשה שלנו אנחנו קוראים ונתנו איש כופר נפשו. מה זה כופר נפשו? שאדם נותן צדקה, זה הכופר נפש שלו. אומר רבי חיים פלאג'י בספרו מעשה הצדקה, בא אליך אני עכשיו הביתה, אתה מביא לו צדקה. תפוס את הכסף הזה לפני שאתה מביא לו, תגיד, הרי זה פדיון נפשי ומשפחתי. שאתה עושה את זה כסף כפרות עכשיו. נכון? לא, עוד מעט, עכשיו לא עשרת ימי תשובה. אבל ברגע שאתה עושה כפרות, מנתנו איש כופר נפשו. אדם יכול לפדות את נפשו ואת נפש בעיני ביתו בצדקה שעושה. אחד המרבה ואחד הממית, ולבד שיכוון ליבו לשמיים, נותן את הצדקה לשם שמיים. לא בשביל שיהיה לו פרסומי ניסה, לא בשביל שאנשים יוקירו לו טובה על זה, עושה את זה לשם שמיים, יש כופר נפשו. יש ספר זכרון סלוניקי, שם מסופר על השיר אחד, קראו לו משה אלטיני. היה אדם רחום, היה אדם לדוון, ונותן בסבר פנים יפות. פעם אחת, היה צריך לנסוע לחוץ לארץ, למרסה, בשביל לייבא סחורה ולמכור אותה במקום שלו. עכשיו, לא היה מטוסים אז. הם נוסעים באונייה. הוא הכין כבר את המזוודה, הכין את הכל, בא לצאת מהבית. בא אצלו איזה אדם זקן. נשאו פנים, אומר לו, צדקה. אמר לו, משרת, תביא לו איזה, בוא נאמר, 30 רובל, מה שהיה שם. אמר לו, תשמע, אני לא קבצן רגיל. יש לי מכתב. בו פירטתי את כל העניינים, למה אני צריך כסף צדקה. מבקש ממך שתקרא אותו, ותביא לי כמה שאתה יכול בשביל כל הדברים שכתובים שם. אמרנו, תעשה לי טובה, אני אין לי זמן, יש לי עונייה, יש שם זה, מגיע הזמן, צפירה, נוסעת, חלס. כל העסקים שלי תלויים בזה. אמרנו, אף על פי כן, עשה אם יהיו לטובה, תקרא. טוב, אבל לא לך לעמוד להפצרותה של אותו זקן. פתח את הפתק, קורא, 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 בסדר, תביאו לו 50. מביאים לו את זה, ישר הלך לאונייה, וניחר את המועד. שמע כבר את הצפירה שלה, הפליגה. הוא בא, כולו כועס, מה הזקן הזה, בשבילו הפסדתי את כל הנסיעה הגדולה הזו. עובר יומיים, מגיע לו מכתב, מברק, ששואלים שם מצרפת ממרסי את בני ביתו, האם אביכם עלה לסיפון, לספינה, באותו יום שהיה אמור לבוא אלינו? באמצע הלילה האונייה עלתה על סרטון וכולם, את השליח ממצולות ים כל חת אותם, כולם מתו, טבעו, והוא ניצל. מה עכשיו את החיים שלי אני חייב לזקן הזה? מה הבאתי לו? רק 50? שלחת משרתים שלו, תעשו טובה? לכו תחפשו את הקבצן הזה, זה שהביא לי את המכתב, אני אתגמל אותו, הציל לי את החיים. זה הבין הזקן הזה שמחפשים אותו. אמר, כנראה רוצים לשבור לי את העצמות, למה בעל הבית שלהם הפסיד את האונייה בגללי. אמר לי, אשתו, אני הולך מהבית. אני הולך בית קברות, בטח לא יבואו לחפש אותי שם. באו אצלו הביתה. איפה בעלך? לא יודעת איפה הוא. לא תגיד, יד פחדי לא נגע בו לרעה. אנחנו עד רבה, נביא לו עוד מתנות. עד כן, הוא מתחבא בבית קברות, הוא נמצא שם. אלה הלכו לשם, זה רק ראה אותם, נשכב בין המצבות שלו. באו, אמרו לו, לא תדאג. אתה הצנת את החיים של בעל הבית שלנו, אתה עשיר. למה? עקבת אותו, ובזכות זה ברחה לו האונייה, והוא לא עלה עליה, ואז... הנה הוא ניצל. עכשיו הוא מבקש לתגמל אותך, להכיר לך תודה על זה. לקחו אותו, הביאו אותו לבית של משה אלטיני הזה, והוא קד לו קידה, והביא לו מסלטה ומשמנה, מה שהיה לו. למה עזר לו? מנתנו איש כופר נפשו. אדם שנותן צדקה, הוא לא יודע איך הקדוש ברוך הוא מציל אותו. הקדוש ברוך הוא מציל אותו, הוא לא יודע מה היה אמור להתרחש עליו. אבל הקדוש ברוך הוא פדע אותו ממוות בזכות זה. איזה צייר אחד באמריקה, היה צייר
שהיה יודע לעשות תמונות ממילים של פסוקים. למשל, לקח ספר פרק ברכי נפשי בתהילים, עשה מזה צורה של ים עם דגים ועופות השמיים, כל מה שמסופר בפרק, עם אותיות קטנטנות של הפסוקים שם. פעם בשנה היה לו תערוכה, הוא מביא את כל הציורים שלו, כל החובבים של התמונות והיודאיקה היו באים אצלו, והיה מוכר להם את הציורים האלה. פעם אחת באה אצלו אישה, ואמרה לו, אני רוצה לקנות תמונה שעשית אותה מפסוקים, שהיא עוסקת בעניין הצדקה. עכשיו, הוא היה ממספר את כל התמונות שלו. למה? שיהיה מספר רץ על כל התמונות. הביא לה תמונה אחת, היא רק ראתה את התמונה, היא תעלפה במקום. העירו אותה, גברת, מה קרה? כולה מצויר פה קופת צדקה עם מישהו, עם מטבעות, מה? אומרת, אתם רואים מה המספר פה למטה של התמונה הזו? 199. הרימה את השרבול שלה, מה יחרות לה על הזרוע, הגרמנים הרשעים, ביותה בשואה האיומה, חרטו לה על היד בכתובת קעקע 199. אומרת, זה היה המספר שלי. ואתה בדיוק, את המספר הזה, כתבת על התמונה. זה עשה לי סערת רגשות כזאת שתעלפתי. ולמה באמת בחרת 199 על הציור הזה? מן הצדקה בגמטריה כמה זה? 199. וכי את חושבת שלחינם הגרמנים הרשעים האלה חרטו לך בדיוק מספר 199? למה לא 197, 198? היא אמרה לו, ככל החיים שלי שהייתי נערה, שום דבר לא היה מעניין אותי. רק לעשות צדקה עם אנשים. ללכת לקשישים לעזור להם בבתים, לעשות להם קניות לפני חגים. צדקה וחסד, לעזור לנשים שמטופלות בידים. אומר, בשביל זה הגרמנים חרטו לך דווקא את המספר הזה, צדקה. שזה יהיה, מלאך המוות יראה את המספר הזה, לא יתעסק איתך. יגיד, זאת היא נותנת צדקה, זה המספר של הצדקה. צדקה תציל ממוות. והנה, באמת עכשיו אני רואה אותך פה, שאחר השואה היומה הגרת פה לאמריקה. והנה, זה מנתנו ישקופר נפשו. אומר, כתוב שאני עושה יותר מהנותן. המקבל, שזה אני, עושה יותר מהמקבל. עושה לו טובה יותר ממה שהוא עושה לו טובה שהוא נותן לו את הכסף. זה מעלת הצדקה. היה ישיבתו של רבי חיים מוולוז'ין. אז ישיבת וולוז'ין הייתה לשם דבר. הוא אדם לומד בוולוז'ין, זה ישיבה מעתירה. מי היה ראש ישיבה? רבי חיים מוולוז'ין. צריך כסף לממן ישיבה. פעם לא היה משרד הדתות. יש לך 50 בחורים, אתה רושם 150. ואז אתה מקבל תקציבים פי 3, עד שבאים הביקורת. אין, לא היה תקציבים. מה שתורמים לרב, זה מה שמאכיל את הבחורים. יש מלא, ולא היה משנה מסחר לימוד. הרב הגיע לקשיים, היה לו שדר. מה זה שדר? שניח דרבנן. הולך, אומר לו, הנה, תקח את הדף הזה, נלך לכל הבתים של הנדיבים, תאסוף מהם כסף שיתרמו למען הישיבה. פעם השדר אמר לו, כבוד הרב, תראה איך אני לבוש. בגדים ישנים, רטושים, קרועים, בלועים. אנשים רואים אותי, חושבים אותי איזה קפצן, רוצים לשמח אותי, שמים לי שקל, שתי שקל ביד. אמרו אותו, מה נעשה לך? אמרנו, תשמע הרב, אתה תיקח אותי לבית החליפות, תקנה לי חליפה מחויתת, יפה. בדיוק עליי, עניבה מיוחדת, כובע של רבנים. אני אלך לשם, אגידו, זה אדם אדור בלבושו. מה קרה רוצה צדקה? ישמעו מה בפי. אני אספר להם על כל הישיבה המעתירה של כבודו, ויעטרו אותנו בזהובים. אומרו, יפה דיברת. לך קנה לו חליפה, לך קנה לו כובע, הביא לו עגלה עם סוס, וזה היה הולך לבתים של העשירים, מטרים אותם. בין כל התורמים, היה שם יהודי כפרי אחד. והיהודי הזה, הכפרי הזה שראה את השדר הזה בא אצלו, הוא מכילה השנה, אני לא יכול לתרום. ולמה אתה לא יכול כל שנה אתה יכול? אדוני, זה הכסף שלי, אני לא תורם לישיבה יותר. טוב, לא תורם, לא תורם. כשהשדר הזה חזר לרבי חיים מוולוז'ין, סיפר לו, זה הכפרי שכל שנה נותן, השנה לא נתן. חיים מבלוז'ין אמר, זה תורם לישיבה שנים רבות, חלילה יכול להיות ירד מנכסיו, אני אלך אצלו, ישאל אותו למה לא תרם לנו.
מגיע אצלו. הוא אומר, תגיד לי, כל שנה אתה תורם לנו. מה קרה השנה אתה לא תורם? אומר, תשמע, כל שנה שהשליח שלך היה בא לפה עם בגדים בלויים, בגדים ישנים, ידעתי, כל שקן שאני מביא לו, הולך לפה של התלמידי חכמים שנמצאים בישיבה שלך. אוכלים בכסף הזה, שותים בכסף הזה. אבל עכשיו שהוא בא לפה עם סוס, עם עגלה, איזה בגדים תפרת לו, כחתן ביום חופתו. חביבי, מה, אני האדם שבקושי אני חי ברמה. למה? סוס ורוכבו רמה בים, זה עכשיו הלך, קנה סוס, קנה עגלה בכסף שלי. שמה יתרום לכם? אמר לו הרב, לא, כתוב בפסוק, בפרשה שלנו, ראה קראתי בשם בצלל בן אורי בן חור למטה יהודה, ועמלה אותו רוח אלוהים, לחשוב מחשבות, לעשות בזהב ובכסף ובנחושת. הרבי אהרון, אתה תשאל אותי, יצחק, אתה מכיר איזה נגר? אני אגיד לך, רבי אהרון, יש לי נגר אחד יודע לחשוב, חבל על הזמן. תגיד לי, משם מה צריך מחשבה הרבה? לחשוב מה הוא למדן? אם תגיד לי על שידוך, אני אגיד לך, זה, יש לו מחשבות, חבל, תגיד, או, זה בסדר. אבל נגר, זה מה ביקשו מבצלל, לבנות המקדש, בשביל מה צריך לחשוב מחשבות בשביל לבנות המשכן? אמרנו, הרב, אני אבאר לך. זה בצלל, אני מקבל הרבה כסף, כל הכסף הביאו לו, שיבנה את המשכן. הוא היה חכם, השם נתן לו מחשבות, לדעת לעשות בזהב בכסף הנחושת. ידע, מי שתארם באמת מלב שלם, אני, מסכן, אין לו. אבל היה לו משהו בזה, מצא להביא, אמר זה, הביא את זה מלב שלם, אני אבנה בזה את קודש הקודשים. אני אבנה בזה את מזבח הזהב. אני אעשה מזה משהו. מה שקשור לקודש הקודשים. ולא כן אחד שתרם כי ילצו אותו לתרום. לא היה בדעתו לתרום. זה מפני הכבוד תרם. שלגידו עליו קמצן. זה לקח את זה, בנה מזה את הקיור, את הדברים האלה. ואחד שבכוח תרם, ילצו אותו לתת. וזה עשה עם זה את החצר, את, את היריעות, את הדברים שקשורים, את מזבח הנחושת. וזה עשה. זה היה לו מחשבה נכונה. פעם הייתי אצל רבי אלעזר אבו חצירה, הכנסתי אצלו, היה ליל שישי, הכנסתי אצלו 3:00 לפנות בוקר. אז הנץ היה, בוא נאמר, ב-5. אני הלכתי אצלו, רציתי שיברך אותי בשביל ילדים. סוף הערב, יש לידו ערימה ככה של כסף. אנשים באים, מביאים פדיון נפש. הרב שיברך אותם. אומר רבי עזרא עטיה, על הפסוק, ויתנו מזהב שבא והתפלל ועדו ויחי תמיד. אתה רוצה שברכה של צדיק תעשה לך פירות? תן לו משהו. אז זה עושה רושם. יביאו לך עלייה לעלות לבית הכנסת? בחינם. תן משהו. אף פעם אל תיקח שום דבר בחינם במצוות. שטן מקטרג על זה. גוזל לך את זה. שמת על זה משהו, נגמר. בא מועד, יגיד לך בחינם, תגיד לו, אין בחינם. תן לו משהו. משהו קטן. יפה. אז אתה שם. לא משנה מתי תשים. תשים בסוף. יפה. מצוין, יופי. אז מה עושה הרב? בסוף הלילה מלא כסף יש. רבי שלמה שומע? מלא. הרב יושב. קח את הכסף, את זה שם פה, את זה שם פה, את זה שם פה. מחלק את זה ל3. זה שהיה איתי, אמרנו, מחילה, כבוד הרב. מה כבודו מחלק הכסף? מה? אומר לו, אני יודע כל הכסף הזה, כל אחד למה הביא. אחד שהביא רק מפני הבושה, לא הביא מלב שלם, זה שילך לתחזוקת המקום, שקנו בזה חומרים, נשטוף את הרצפה, נייר טואלט בשירותים, כל מה זה. מי שהביא באמת, בשביל לעזור לי בתחזוקת הכולל 400 אברכים, הנה זה הכסף שלו פה, זה ילך לפה של האברכים. וזה שהביא ככה פרווה, וזה ילך פה גם בשביל זה, בשביל ההוצאות השוטפות. ידע, זה הקדוש ברוך הוא נתן להם את החוכמה. אז זה מה שאמר רבי חיים מבלוז'ין לאותו כפרי. ככה גם אני. הכסף שאתה נותן, למה אתה נותן? אתה נותן לפה של התלמידי חכמים, כי אתה נותן מלב שלם. אתה נותן ממה שאין לך. אתה מעלתך גדולה.
אבל אוכל אלה שתורמים לי בכוח, בכבודי תורמים, זה הכסף שלהם הולך לסוס ולעגלה ולבגדים שקניתי לשדר. לא תדאג. ככה זה עובד. תרם לו פי שתיים. אז זהו, זהו, זה, זה שאדם נותן צדקה. אתה למשל נמצא בבית הכנסת. פעם הייתי גר ברמות. כסף ככל הים אשר לא יספר מרוב. רק היה מוכר עליית מפתיר 600-700 שקל בשבת רגילה. מה היו עושים בכסף? ואיסם בארון במצרים. עושה פקם ועוד פקם ועוד חסכונות. למי כל הכסף? פעם אמרתי לו, נביא אברכים, יכול לפחות כל אל ערב נפתח. לא תביא פה אברכים, זה הוצאה, לא בשבילנו. לפני פסח הביא מישהו שהוריד את הבילונות, ישטוף אותם, יחבס אותם, יגעץ אותם, 5,000 שקל שם. ליל שבועות הלך הזמין מריו בשטראוס, מסעית של גלידות, של דברים חלה, שיהיה. זה כן, האוכן תן לו. חס ושלום לו לאברכים. אחד אמר לי, תשמע, אבל אני אמרתי להם, מי שמכיר שיתרום לתלמיד החכמים אחרים, תן לתלמיד החכמים קשיי יום. אחד אמר לי, אבל מה, אני לא מכיר, אני רוצה לתרום לבית הכנסת. אמרתי לו, אתה רוצה לתרום? אשריך ואשריך אלקיך, אתה תגיד לגבי, תן לי את החשבון חשמל. אתה לא יכול לשלם את כולו, תגיד לו, זה הכסף הזה בשביל המאור שדלק במייסדים, בבית הכנסת, משעה 4 שכבר שקיעה, אי אפשר ללמוד ללא אור, עד מתי שנגמר פה הסדר יום של הלימודים. זה סגולה גדולה. כותב הזה רבי חיים פלאג'י, הביא את זה גם רבנו יוסף חיים, אדם שמאיר את בית הכנסת, השם מאיר את מזלו. אומר, אדם שלא רואה טוב, ייקח את הכסף הזה, יגיד ריבונו של עולם. בכסף הזה, אני מאיר את הבית שלך שיהיה אור. גם אתה תאיר את המזן שלי, עם הילדים שלי, שיהיו צדיקים, שיהיו להם זיווגים, מה שאתה צריך. למה זה מידה כנגד מידה לא בטלה? דבר גדול מאוד. זה בנתנו, איש כופר נפשו. אדם שנותן צדקה, הקדוש ברוך הוא מבטל מעליו כל מיני גזרות קשות ורעות. יש לנו בפרשה את מעשי העגל, דבר חמור מאוד. עם ישראל נפלו חזק מאוד לקליפות במעשי העגל. ומה גרם לעם ישראל עוד הפעם ליפול בעגל? אחרי שראו ניסים כאלה גדולים במצרים, אלא להם גם באמונת חכמים. הם לא האמינו בדיוק בתלמיד חכם כמו שצריך. לא היה להם אמונה במשה? מה עשו לאהרון? קום עשה לנו אלוקים. זה יפה, ככה מדברים לרב. גם שאתה רוצה משהו, תגיד אולי, אם כבודו יכול. אבל מה זה, להכתיב לרב? קום עשה לנו אלוקים, אומר המדרש, ראה את חור זבוח לפניו אהרון. בא לעשות את העגל, אמר, אני אעשה עגל? אני אעשה? אבל לא היה לו ברירה. ראה את חור, זה אבא של... זה חמיב של משה. לא, לא חמיב של משה. כן? רואה אותו זבוח לפניו, הוא לא רצה לעשות להם את העגל, הרגו אותו. אמר, ריבונו של עולם, אני אעשה עגל. אם הם יהרגו אותי, לא יהיה תרופה למכתם. עדיף שאני אעשה עגל, שעבדו עבודה זרה. בסופו של דבר, השם ימחל להם. אבל ברגע שיהרגו את אהרון הכהן, לא יהיה להם תקומה. לכן עשה את העבודה זרה. כל זה למה? לא היה להם אמונת חכמים. לא היה בזה... נכנסו לפגם הזה, כבר הגיעו לכל העבירות שיכולים להיות. אמר החזון איש, כל הסיבה להתבוללות שהייתה באירופה לפני 80 שנה, לפני השואה, כל זה היה בגלל שאדם היה, היה לו רב, שיגיד לו רק מה אסור, מה מותר. אתה לא תגיד איפה להשקיע את הכסף, את תגיד לי מי להתחתן, את תגיד איפה לחנך את הבן שלי, איפה להתחתן. הרבנים שעסקו בעניינים שלהם, זה עניינים שלי. אם אתה לא מאמין ברב, אתה עושה לך רב מקסימום בשביל לשאול אותו שאלות בהלכה, לא בהשקפת חיים שלך. שום דבר לא שווה. שום דבר לא שווה. אדם צריך לעסוק לו רב, זה לא משנה מי הרב. כבר דיברנו על זה. לא שיקר אחר אחד רמי נוכל, שיגיד לו, כן, אתה ודאי צריך תיקון. 350 שקל. איך אתה רוצה שהבת שלך תתחתן? יש עליה עינה בישה. אתה רוצה שנפתח לה את המזן? 700 שקל. זה נוכל, לא תלכו אליהם. מי מבקש כסף לא תלכו אל עצמו. כסף זה סטרה אחרה. אתה תופס אדם, שאתה רואה אותו לעוסק בתורה לשם שמיים, והוא מורה לך, תדע לך, הקדוש ברוך הוא מדבר מתוך גרונו. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. הקדוש ברוך הוא
הוא זה ששם לו את המילים בפה. אני לפעמים מדבר עם אנשים, אחרי זה אני אומר, רגע, מה אמרתי לו? למה אמרתי לו את זה? בסוף, עד שבסוף אני, האיש הזה אומר לי, אתה יודע מה עשית לי בזה שאמרת לי את הדברים האלה? אתה לא שמת לב במה שאמרת. אבל אני יודע מה עשיתי אז, וזה בדיוק על זה, כן, אני חשבתי זה בדיוק. אומר רבנו, הרי גם תבן, גם מספור רב עמנו. אם הוא רב, אפילו שהוא יהיה תבן, מספור, מאכל חמורים, גמלים, הקדוש ברוך הוא איתו. למה? אתה ועשית ככל אשר יורוך. אתה עושה על פי מה שכתוב בתורה, עשית ככל אשר יורוך. כל דבר תשאל בעצתך. כסף, אתה רוצה להשקיע, רוצה לקנות, רוצה זה. אני עצמי. מה שיש שואל רב, זהו, זה נגמר הסיפור. אתם חושבים בשידוחים אני הולך לברר? אין מה לברר. מי שחושב שהוא יצליח לברר בשידוחים, אז אני אומר לכם שהוא מפנטז. אין מושג כזה של בירה. אתה רוצה, תעשה אולי קצת בשביל המצפון שלך, איך שאומרים. מה זה? מעשים בכל יום, השם ירחם. אנשים מתגרשים אחרי חודש, חודשיים, שלוש חודשים. אני אומר לה, הוא, תגיד, אתה לא ביררתי עד איפה שידי מגעת. אבל מאיפה ידעתי שהיא לוקחת כדורים? מה, היא לקחה את זה ליד כל החברות שלה, נראה לך? לקחה את זה והייתה סטנדר רגיל. זהו, נגמר הסיפור. והוא, מה, גברת, את לא ידעת שהוא כזה אפיקורס? לא, הנה לו בשקיפה, יש לו פאות, ולא מניח תפילין, וקושי שומר שבא. מה תברר? מה תברר? הוא כאחד האדם, אתה תראה אותו, תרצה לנשק לו את היד שיברך אותך. מה ביורים? זה רק תפילה לקדוש ברוך הוא. הוא אומר שלא למדת לי אותי לדרך את הקלה. מה אני מבקש? שהבנים שלו יחיו בקדושה ובטהרה. והכל לעשות בעצת חכם. זה רשעים. אם זה היה הבת שלו, היה אומר או לא היה אומר? זה פתאום עושה צדקה על חשבון אחרים? אבונו עיסה מי שיודע דברים כאלה. לא אומר סתם. לא צריך להגיד על שטויות, הדברים סטנדרטיים. שהיא עדינה ומצטננת בחורף. מה בכך? שתתלבש טוב בזה. אבל על מומים שאינם עוברים, או מומים תורשתיים שיש במשפחה, איך בן אדם יכול? זה עושה עוול עושה כזה. זה לפני עיוור לא תיתן מכשול. אבל כמו שאמרנו, כל תפילה. נער הייתי גם זקנתי. אדם מתפלל על כל דבר, ריבונו של עולם, אל תביא את זה על ידי. זהו, שערי תפילה לא ננעלו. ברגע שהאדם מראה לקדוש ברוך הוא התבטלות, אמונה של עולם, אני לא סומך על הבירורים שביררתי, אני לא סומך על האנשים שאמרו לי, קל וחומר שלא סומך על השטחן שרק כסף רוצה, רק עליך. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה באמת עושה את זה, באמת ובתמים, רק בגלל ששמעת מרב שאמר לך לעשות את זה, בירך אותם להצלחה. הקדוש ברוך הוא משמח עליי, איך אני אשאיר אותו ככה? אתה יש לך ילד קטן בבית, שאתה יודע שרק עליך הוא סומך. אתה תשמור עליו פי עשר. אבל אתה יודע, הוא לא נזר בכלום. שומר פתאים השם, רק פתאים שומר השם, את כולם שומר. בפתי הזה הוא יודע, זה פתי. לא סומך על אף אחד ולא עושה גם כלום בשביל עצמו. רק עליי. שזה השם שומר עליו. אמונת חכמים. כל דבר תשאל בעצת חכם. היה איזה אחד ברוסיה. עוכר ישראל רשע מרושע. היה מוסר את עמו של אלוקנו לרוסים. ביניהם זה במחתרת שומר תורה ומצוות. זה מעלים מיסים. כולם היו נזהרים ממנו. היה ידוע לשמצה, מקללים אותו, מחרפים ומגדפים אותו. מי זה היה הרב של רוסיה אז בזמנו? רבי משה פיינשטיין, שלימים נעשה רבה הראשי של אמריקה. הוא היה שם. זה המוסר הזה שהגיע שעתו בשעה טובה ומוצלחת למות. קרא לאנשי חברה קדישה. אמר להם, אני מבקש מכם משהו. אני יודע, כל החיים שאני הייתי רשע, כמה ציירתי אתכם. לא היה יהודי שלא עבר תחתיי ויצא בשלום מן הקודש. כולם הצקתי מה שאני יכול. אני יודע, אין לי כפרה על זה. דבר אחד אני מבקש ממכם. שאני אמות, שיהיה לי לכפרה, תקברו אותי עומד, כמו קבורת חמור. לא יושן כמו כולם, תעשו אותי עומד ככה, תעמידו אותי בקבר עם טיח. ככה. שיהיה לי לכפרה. וזהו, אמר שמה ישראל באמת. עכשיו הוא מת, לא יודעים, לשמוע בקולו, אסור לשמוע בקולו, יש מרא דאתרא. הלכו לרבי משה פיינשטיין, אמרו לו, כבודו, כבודו יודע, המוסר הזה בשעה טובה ומוצלחת מת, כן, שמענו מת. אבל הוא ציווה לפני מותו, לפני מניין אנשים של החברה קדישה, שיקברו אותו קבורת חמור בעודו עומד.
הרב אמר, בשום פנים ואופן אני לא מסכים את זה. אין כזה דבר. אתם תקברו אותו יושב. יושן כמו כולם. כבודו הוא ציווה, אולי יהיה לו כפרת העמונות זה קצת. אמרתי לכם שאסור לעשות ככה לשום יהודי. תקברו אותו, שוכב כמו כולם. קברו אותו וחזרו לבתיהם. בלילה באה משטרה לבית של החברה קדישה, המנהל. בואו, תפתחו לי את הקבר, תפתחו לנו את הקבר הזה של המוסר הזה שהיום מת. אסור לפתוח קבר של יהודי. אסור, מה זה? זה ביזוי המת. תפתחו, או שאתם פותחים או שאנחנו נפתח. זה לא הברירה. באו, פתחו את המת. מה התברר? שזה הרשע הזה, על פתחו של גיהנם לא שב בתשובה. אמר, גם אני אציק להם אחרי מותי. אני אגיד להם שקברו אותי מעומד. הם ישמעו בקולי, והוא לבינתיים הלך לשלטונות. אמר להם, תשמעו, אלה היהודים רשעים. אני כל החיים ציירתי אותם. הם רוצים להתנקם בי אחרי שאני אמות. הם יקברו אותי מעומד, כמו שקוברים איזה חמור. אני רוצה שתענישו אותם על זה. אל תיתנו להם את התענוג הזה לעצר לי. אני רוצה להיקבר כמו כולם. אלה פתחו את הקבר. מה רואים? רואים אותו יושן כפגר מת. ומה אמר שיקברו אותו? הנה, צדיקים האלה לא שמעו. מה פתאום? קברו אותו כאחד האדם, לא שמעו לו שום טינה. ואז המצב שלהם התחיל להשתפר יותר. רואים מה זה עושים בעצת חכם. חכם אמר, נגמר, אל תקשה קושיות. נגמר הסיפור. אמר, אמר, אתה מבין או לא מבין? יש דברים שאנחנו לא מבינים. בשביל זה יש לנו רב לישון. אתה עושה ככה, אתה מצליח. לפני כמה שנים קניתי איזה בית, היה מאוד ביקוש לבית הזה, כי זה באזור שיש הרבה אנשים, אזור מרכזי. טוב, התקשר אליי המתווך, אמר לי, תשמע, אתה צריך לשלם על הבית הזה, בוא נאמר, דוגמה, 1,300,000. אם לא, היום יש מישהו שסוגר חוזה, והוא ייקח את הבית הזה. זה שווה את המחיר הזה, 1,300,000. אבל אני אמרתי, אני לא עושה שום צעד, אני שואל את הרב שלי. שואל אותו. אני מגיע אצלו, אמרתי לו, כבוד הרב, זה הפרטים, זה הבית, זה הרחוב, זה החדרים, רוצה על זה ככה. אני אתן לו או לא אתן לו? אמר לי, תוריד לו 30,000 שקל. אמרתי לו, איזה איך אני אוריד לו 30,000 שקל? הוא פה צועק שיש מישהו אחר, שהוא רוצה את הבית, אבל הוא רוצה לתת לי, כי אני ראיתי את הבית לפני ההוא. תוריד לו 30,000 שקל, הוא ייתן לך את הבית. אני אומר להוא, לא, אתה רוצה 270. לא, מה פתאום? 290 תביא, אני לא מביא לך את זה. תראה, אומר לא ייתן. אומר ייתן, תגיד לו זה המחיר. ואם לא ייתן, מישהו אחר יקח. אומר, אף אחד לא יקח, תקח. ריבונו של עולם, ועשית ככל אשר יורוך. אני לא מבין כלום. אבל אני קיבלתי עליי לשאול אותו מה אומר לי, אני עושה? זהו זה, זה מה אני עושה. אמרתי לו, זה מה יש, זה המחיר שיש. אתה רוצה, תיתן, לא רוצה, ועזבו לאחרים חלם. טוב, כל טוב שלום. קשר אליי אחרי 3 שעות. היום אתה בא לחתום חוזה, אני מוכן למחיר הזה. אבל למה? אמרת, יש מישהו אחר. לא כל כך סומך עליו. עדיף לי שאתה תקנה ותיתן לי את הכסף הזה מאשר אחרים. ובאמת ככה עשיתי, הרווחתי 30,000 שקל בהינף יד. למה? קיבלתי עליי לשמוע על החכם. זהו. דברים שאתה מבין. אתה אומר, הרב הזה מה מבין בעסקים? מה מבין בכסף? זה לא הוא צריך להבין. זה הקדוש ברוך הוא ששם לו את המילים בפה, הוא זה שמבין. הוא זה שיגיד לו מה להגיד לך. העיקר שתקבל אותו בתור רב עליך. היה כהן אחד, שהיה נשוי 13 שנה עם אישה, לא זכה לילדים. מה יעשה? עשו בדיקות. אמרו, תשמעו, שתיכם לא מתאימים. אם את תתחתני עם מישהו אחר, תנסי, יהיה לך ילדים. הוא יישא אישה אחרת, יהיה לו ילדים. מה עשה? עמד וגירש אותה. עכשיו שגירש אותה, אחרי 2-3 שבועות, עשתה בדיקת הריון, גילו שהיא בהיריון, ממנו. עכשיו הוא, יש מצווה להחזיר גרושתו. רוצה להחזיר גרושתו, אבל הוא היה כהן. כהן מותר להחזיר גרושתו, אסור, נגמר הסיפור. הלוך ילך ובחור. כל זה עשיתי בשביל הדין, הנה עכשיו היא בהיריון. כל החודשי הריון להיות לבד, לידה לבד.
מה יכול לעשות? אבל זהו, אין תנאי בגט. אין תנאי בגט. אדם מגרש, אדם מגרש בלי שום תנאי. זהו, בלי תנאי, בלי כפייה, בלי אונס, בלי כלום שלא יכול אחרי זה להגיד. מה יעשה? הלך לרבי חיים קנייבסקי, התחיל לבכות אצלו בדמעות שליש. כבוד הרב, מה אני עושה? אני רוצה אותה עכשיו. לא תשמע, אני בוכה יחד איתך, אבל אין לי מה לעשות איתך. אתה יכול לפסום את הגט? אתה לא התגרשת במחנה יהודה, עם עדים לא כשרים. התגרשת בבית הדין, הכל מסודר, עדים כשרים. מה, לך לך מהרב אלישיב, שהוא יראה לך מה לעשות. הלך לרבי חיים, הלך לגאון רבי יוסף שלום אלישיב, סיפר לו את הסיפור, בוכה בדמעות שליש, הרב בוכה איתו. הרב אמר לו, תשמע, לך לכותל, פלל לקדוש ברוך הוא שירחם עליך. הלך לכותל, נעו עמות הסיפים מהדמעות שלו. איזה בחיות. כל האנשים רואים אותו. לא היה להם אומץ לגשת אצלו להגיד לו, אדוני, למה אתה בוכה? בעיה של כסף אנחנו נביא לך, תרגע. עד שבא אצלו מישהו. אדם שהיה נראה תלמיד חכם משכמו ומעלה. תופח לו על השכם. אמרנו, למה תבכה כל כך? סיפר לו את כל הסיפור. אמרנו, הרב אלישיב אמר לי לבוא לבכות פה, אני בוכה. לא יודע, ישועה שאתה. הוא אומר, תשמע לי. לך תספר לאבא שלך את הסיפור הזה שנהיה איתך. מאיפה אבא שלי? אבא שלי גר באמריקה. הוא כבר לא מתקשר עם אנשים. זקן בבא ימים. מה אני אספר לו? מה איתן? אתה שומע לי? אתה מכבד אותי? תלך תספר את זה לאבא שלך. בלי לדבר הרבה אמר, אם הוא ביקש ככה, וזה פה בכותל שהרב אמר, אני אשמע לכל חכמים. הלך לקח מטוס, נסע לאבא שלו. איפה אבא שלו נמצא? בבית אבות. חילי פרשוד. הוא בא אצל אבא שלו, אמר רק שיזהה אותי שזה אני הבן שלו. ואז הוא מספר לאבא שלו ובוכה, אבא התגרשתי. אתה יודע מה הסיפור? סיפר לו את הכל. הוא אומר לו, אני כהן, אני לא יכול להחזיר אותה, המשפחה שלנו כהן. אבא שלו אומר לו, נשמה, אנחנו כהן, אבל אתה לא כהן. ההורים שלך מתו בתאונת דרכים שהיית חילי קוצ'יק. אני לקחתי אותך הביתה, גידלתי אותך כמו בן. בחיים לא גיליתי לך שאתה מאומת. אבל אתה ישראל גמור. אתה יכול לחזור, לקחת אותה. הוא בא לארץ, וקיים מצוות להחזיר גרושתו, והיום הוא חי, ויש לו עוד ילדים, מהכל בעל מקומו בשלום. אדם אחר מה היה אומר? עזוב, מה רב, מה כותל, מה ייתן הכותל? מה ייתן הכותל? רב אמר, זה מה שאני עושה, לא מבין. אז השם גלגלו את הכל, שהכל יהיה אצלו, והכל זה תלמיד חכם. אומרת הגמרא, כמה טיפשים, אותם אנשים שעומדים מפני ספר תורה, ולא עומדים מפני תלמיד חכם. תלמיד חכם ספר תורה מעלך. כותב המשנה ברורה, אדם שהניח תפילין, שקע חמה, אסור שיהיה תפילין על הראש ששקע חמה. אבל הרב שלך נמצא פה, וגם הוא עם תפילין. אסור לך לחלוץ בפניו את התפילין. תישאר עם זה אחרי השקיעה. אתה חולץ בפניו, זה נראה כמורה הלכה בפני רבו. אסור זה. תישאר עם זה. מה זה מעלה של רב? כמה אדם צריך לכבד תלמיד חכם? להיזהר בו שלא יפגע בו. לא חולץ תפילין בפני רבו. תלך פה בחוץ לתניח. כמו יש פה ספר תורה, אסור לך לחלוץ בפני רבו. יש בזה כמה דעות. יש אומרים שזה חוצפה, יש אומרים עצם זה שאתה מוציא את הכיפה, בשעה שאתה חולץ, אז זה אסור. יש כמה טעמים למה אסור. אבל הכי טוב, אתה הולך פה, לקחת חולץ. אני לפעמים נתקע עם תפילין של רשי, אבל רוצה כבר להניח, ועכשיו מוציאו ספר תורה. ישר בין גברה לגברה רץ החוצה, חולץ, חוזר, מניח את התפילין. בעליות אין בזה שום בעיה. זה כבוד של רב. אתה צריך לכבד רב. רבי שלום שבדרון, בעינו לא הרגיש טוב. היה לו אסמה, קשיים בנשימה. מה עשה? הלך לחזון איש. כבוד הרב, תעשה טובה, תפלל על הילד הזה. יש לו קשיים בנשימה, מה נעשה איתו? אמר לו, קח אותו לירקון, תעשה לו שייט בירקון, שם יעזור. לקח אותו לשם, מגיעים לשם שכר סירה, כל הדרך שהוא בסירה, אומר ריבונו של העולם, הרי אני עכשיו מקיים מצוות עשה, לשמוע בכל דברי חכמים.
ככה אומר כל שתי דקות. והבן שלו מתחיל להרגיש יותר טוב. מרגיש יותר טוב, יש אוויר, יש מים, יש אקוליפטוסים. אומר לאבא שלו, אבא, אתה יודע? אני מכיר עוד אנשים שהם יש להם קשיים בנשימה. אני אגיד לו, כולם יבואו פה, יעשו שייט בקירקון, יהיו בריאים. קום לקחת משף. אמר לו, לא בני, לא השייט מרפא, לא הירקון מרפא, לא הקוליפטוסים מרפאים. מה שמרפא זה מה שיצא מהפה של הרב. הרב אמר שנבוא לפה, אז באנו לפה. אז השם, השם עושה שבזכות האמונת חכמים שהיה לנו, באנו לפה וזה עזר. זה לא שזה מרפא. אך סיפרנו לפני כמה שבועות על, על משפחת בבא סאלי, על הבבא סאלי, עליו השלום. בא אצלו אדם חולה בכליות, הוא מיץ ענבים עשו לו לשתות. המוזג לו כוס של ערה ככה. תשתה, כבוד הרב, אסור לי בירה, אסור לי. אתה מביא לי כזה? תשתה. שתה את זה, ולא נודע כי באו אל קרבנה. אחד בא אצלו, כבוד הרב, יש לי סוכר. מה, יש לך סוכר? לא ידעתי זה. אמר לרב, אני תביא כערה של ריבה. ריבה, כל כפית, יש שם 10 כפיות סוכר. תאכל. כבוד הרב, איפה? הרופא אמר לי, בשבת אולי לקחת ככה, פחות מכזית עוגה. תאכל זה. אוכל. אחרי זה עושה בדיקת, לדעת כמה הסוכר שלו עלה. שום דבר. סוכר שלו נהיה מאוזן, כבר יותר אין לו סוכר. איך זה? אמונת חכמים. קדוש ברוך הוא נתן להם את הכוח. הוריד את התורה מהשמיים, חלס, תעשו בזה מה שאתם רוצים. יצא בת קול מהשמיים, להצדיק את רבי אליעזר. לא בשמיים היא, זהו, נגמר. המעיין יוכיח, החרוב יוכיח, כותלי בית המדרש, שום דבר. בת קול יצא. לא בשמיים, מיכל, הבאתם את התורה פה, עכשיו אנחנו בעל הבית פה. זה מותר, זה אסור, זה נגמר הסיפור. זה כשר, זה לא כשר, זה טרף. איך זה? אבל זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן בחכמים. תוכלו לעשות מה שאתם רוצים. וזהו זה. זה הכוח של אדם תלמיד חכם. כמה אדם צריך לזהר, להאמין בחכמים, לשמוע בכל חכמים, לכבד את החכמים. הרב מרדכי אליהו עליו השלום, הוא בבלי. יש ספר של הבן איש חי. אתם ראיתם, הרב עובדיה עליו השלום, עוצמי 8 חלקים הליכות עולם. מה כתוב בפנים? שם הוא חולק על הבן איש חי. כותב, איך כותב הבן איש חי כך? שולחן ערוך פסק כך. מביא פוסקים אחרים. אומר הלכה, כמו מה שהוא כתב בהליכות עולם. לא כמו הבן איש חי. הרב מרדכי אליהו היה צעיר, הוא בבלי. יש לו גם ספרים הרבה, יש לו ספר מאמר מרדכי, הכל כמו הבן איש חי פוסק. איך זה? הוא בצעירותו כתב ספר עבה ככה להצדיק את כל מה שכתב הבן איש חי. מה הבן איש חי כותב? מביא עוד להקת פוסקים שכך כתבו גם. ולמה ההלכה צריכה להיות ככה על פי הקבלה? הוציא, בא, להדפיס את הספר הזה, הלך לרבי יעקב מוצפי, היה רעבד העדה החרדית. אמרנו, כבודו יעיין בספר, אם אני ראוי להסכמה, כבודו יכתוב לי הסכמה, נדפיס את הספר. הרב עובר על הספר, נעלם מאוד מאוד מהספר. בא הרב מרדכי אליהו, אומר לו, נו כבודו, יין לי בספר, מה כבודו אומר? כבודו כתב משהו? הספר שלך מפליא לעשות, ממש נהניתי. אז כבודו, אם אתה שומע לי, רבי מרדכי, קח את הכל שים בגניזה. כבודו אומר, אבל זה טוב. כבודו שומע לי, ייקח את כל זה שים בגניזה. לא דיבר מילה. לקח את הספר, אמר מחילה הרב, יש פה גניזה. קח את זה, שים את זה בגניזה. הלך הביתה, נגמר הסיפור. הרב אמר, לא, זה לא, נגמר. למה? זה יפה, נהנית. הכל טוב ויפה. הרב אמר, זה אמר ונגמר הסיפור. זה מה זה אדם שאמונת חכמים שיהיה לו. היה סטייפלר, רבי יעקב קנייבסקי. ופעם אחת הלך לחזון איש, הם היו גיסי. בא אצלו, דיבר איתו בהלכה. אז הוא אמר, אמר לחזון איש, מחילה כבוד הרב, יש חתם סופר בדיוק הפוך ממה שאתה אומר. חזון איש אמר לו, אין כזה חתם סופר. אני זוכר בעיניים שלי ראיתי בחתם סופר ככה. הוא בא הביתה, פותח את החתם סופר, רואה שכתוב, באמת, כמו שהוא אמר. איזה אנשים. מכרו לי ספר חתם סופר מזויף.
זה מזויף הספר הזה. החזון איש אמר שאין כזה דבר. מה שכתוב פה, כנראה זה ספר חתם סופר מזויף זה. זה לא נכון. איך יכול להיות? הרב יגיד לי שלא, ופה זה כתוב. זהו, זה אמונת חכם. אמר זה אמר ונגמר הסיפור. כמה אדם צריך שיהיה לו אמונת חכמים. זהו. שיהיה גדול כמו הצדיק הזה, הסטייפלר. כל רז לא עניס. מה העמיד? אבל מה זהו? החזון איש אמר, אמר, זה אמונת חכמים. כל דבר אמונת חכמים. פעם מישהו הלך לאיזה רב, עצבן את הרב. רב אמר לו שלא תשלים שנתך. זה אמר, לא תשלים שנתי, בסדר. הלך, אוכל, שותה, נהנה, עבר שנה, חי. בא לרב, אמר לו איפה כבודו, אמר לא תשלים שנתי, הנה אני חי, בריא ושלם. אמר לו מה אני אעשה שאין לך אמונת חכמים אתה? שזה לא עבד עליך. זהו, אדם צריך שיהיה לו אמונת חכמים. אמונת חכמים, ועשית ככל אשר יורוך. אומר לך, אל תמת את האור. יגיד לנו עכשיו בוקר, מה שאתם רואים חושב? תאמין, תמיד חכם תאמין. מעולם לא היה אדם שהפסיד ממה ששמע לחכם. זהו זה. אומר לך, תעשה. וזה היה הפגם של עם ישראל, בשעת העגל. אין אמונה. אם אין אמונה, קום עשה לנו אלוקים. די. כבר אין אלוקים, אין כלום, אין. אני רוצה שהשם מחזק אותנו. שנאמין בתחיית המתים, נאמין בתלמידי חכמים, נזכה בקרוב לגאולה שמרה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צער הקדוש ברוך הוא וכל ישראל, אף גם אמר להם תורה, ובשמות שנאמר, אדוני חפץ למעשה את כל הגדולים.